שלום אנשים, היום אנחנו נראה לכם איך לעשות מודים ל-GTA V. אוקיי, אנחנו נכנסים לגוגל, לאתר הזה, ופשוט מורידים את זה. זה יתחיל לעשות לכם את זה, זה הזיפ, אנחנו לוחצים עליו, אנחנו צריכים את הקבצים שיש בבין, לא אלה, אל תתייחסו לזה, זה סתם. עכשיו את אלה אנחנו מעתיקים ופותחים את התיקייה של GTA V איפה ששמרתם אותה, לוחצים כאן, עושים מדבק, עכשיו הוא יעשה, וזהו, יש לכם מודים היום. אז אנחנו ניפגש במשחק. אוקיי אנשים, עכשיו אני נכנס למשחק והוא ימשיך לצלם ואני אלמד אתכם איך לעשות את המודים הכי טובים שאתם יודעים. סבבה? אוקיי, הנה. שנייה. פשוט. אני אראה לכם את זה ככה כי הוא לא נותן לי לעשות את זה גדול, אז סליחה. פשוט מהתוכנה הוא מבקש ממני לעשות פה. אוקיי, אני אחזור לכם. אני יודע שזה לוקח וזה קצת זמן, כי לא לפני כמה דקות הורדתי את זה, וסיימתי את המשימות הראשונות, וזה עדיין כאילו בהתחלה, וסיימתי את המודים זמן, התחלתי רק לעשות טיפה עם המודים. אני אלמד אתכם כל מה שאני יודע במודים. כן, ודרך אגב, אני בקישור למטה, אני כאילו יראה לכם, בקישור של הסרטון אני אכתוב לכם מיקמק נדיר, כי אני גם עשיתי סרטון למיקמק, וסבבה, יש לי עכשיו מחשב נייד, אז זה פתאום עושה ככה, אני סבבה, אני לא רוצה לדבר איתו. טוב, אוקיי, לא, אולי. הנה, אנחנו נכנסים לראשון, אם אנחנו רוצים לעשות סקינים. אלה כל אלה, אני ממש ממליץ לעשות את כולם און. אוקיי, אני אענה לו. טוב, אז אנחנו נכנסים פה לסקין, שזה בעצם מראה לנו את כל השחקנים שאנחנו יכולים להיות. אני הכי מעדיף להיות שוטר. זה לא כזה שוטר, זה כמו כזה סייר, יותר נכון. אבל, אחרי הכל, לא אכפת לי. הנה, מצאתי. הנה, עכשיו אני אראה לכם איך לעשות נשקים שיהיה לך. כל מי שעם מחשב נייד 0 זה לחזור אחורה, לא F4, סבבה? רק שתדעו. ואנחנו ב2 זזים הצידה, שאם זה יפתח משהו כמו זה, אנחנו זזים ב6 ככה, ב4 ככה, סבבה? ב8 לעלות ולרדת, אתם רואים? תראו ב0, שאם זזים אחורה, ב2 זזים אחורה, כאילו לעמוד הקודם, ב2 יורדים למטה, ב8 עולים למעלה, ב6 זזים לצד. אז זה, וב4 לפה. כל מי שמסודר לו בחצים, סודר. כל מי שלא, אז ילמד מהסרטון. טוב, אני אמרתי לכם שאני אראה לכם גם איך לעשות נשקים. אני יורד, נכנס על שנייה, לא לקרוא את זה, weapon, לא יודע איך קוראים את זה, אני לוחץ על זה ויש לי את כל הרובים. אני לא מציע לעשות את אלו, אלה סתם נותנים לך לרחף באוויר.